אנחנו נמצאים ימים ספורים לפני היום הגדול, חג השבועות. הרב דסלר זצ"ל אומר בשם המקובלים שכל המועדים וכל הזמנים אנחנו לא עושים אותם לזכר, זה לא זכר, פסח זה לא זכר לגאולה, שבועות זה לא זכר למתן תורה, אלא אנחנו נמצאים ממש בזמן עם כל האורות וכל השפע שהיה באותו מועד, באותו חג. בליל הסדר, מה ירד לעולם? אור של גאולה, אור של ישועה, כל שנה ושנה. כמו שזה היה בזמן יציאת מצרים, ירד לעולם האור של הגאולה, כך גם השנה, וגם שנה הבאה, ובכל שנה, בליל הסדר, האורות של הגאולה והיציאה מהמיצרים, כל אדם יש לו את המיצרים שלו, אם הוא יתכונן טוב טוב לליל הסדר, הוא יצא מהמיצרים האלה. הוא יצא מהצרות שלו, כי פסח זה זמן של חירות. שבועות זה זמן מיוחד שבו ניתנה תורה לישראל. היו 50 יום של הכנה, הכנה נפשית לקראת היום הגדול הזה, יום מתן תורה. עם ישראל לא קיבלו תורה מיד בצאתם ממצרים. היו צריכים להתכונן. היו צריכים לספור לאור הספירות, היום כך וכך לעומר, היום כך וכך לעומר, ספרתם לכם מחרת השבת, מיום אביכם את עומר התנופה, שבע שבתות, עד תעבדון את האלוקים בהר הזה, תעבדון, תעבדו עם נון ביום החמישים. היו צריכים את החמישים יום האלה, ימי הכנה, הכנה לקראת מתן תורה. לא מקבלים תורה בלי הכנה. אין דבר כזה לקבל תורה בלי הכנה. צריך להתכונן, להכין את עצמנו, להיות ראויים לקבל תורה. אז כמו שהתכוננו אז, בכל שנה ושנה, הקדוש ברוך הוא מוריד שפע של תורה. אור תורה מוריד לעולם. וכל אחד ואחד, לפי ההכנה שלו, מקבל את התורה הזאת. יש מי שבא עם חבית גדולה, או כלי מקבל, לקבל תורה. ויש מי שבא עם כוסית של ערק, לקבל תורה. הכל תלוי בכלים שהוא הכין לקבל תורה. אבל בלילה, שאנחנו יושבים ולומדים כל הלילה ועושים משמר, כן, עושים משמר כל הלילה, והשנה, ברוך השם, יצא לנו ליל חג שבועות במוצאי שבת, ככה שאפשר אחרי מנוחת שבת, ככה ללמוד כל הלילה בחשק כדבאי, וזה אחרי ההכנה של לימוד תורה בשבת, אז זה לבוא משבת לקראת שבועות, זה דבר גדול מאוד. עוד דבר צריכים לדעת, שכמו שיורד לעולם אור התורה, אני במשך כל השנים שהישיבה קיימת, ברוך השם כבר מעל 30 שנה, שזכיתי להעמיד תלמידים, ראיתי כאלה, כהנה וכהנה, תלמידים, שלא היו בעלי כישרון מיוחד, אבל היה להם יראת שמיים, והיה להם כוח התפילה, שהם התפללו והיו צמאים לידיעת התורה. אף על פי שבאופן נורמלי, אם תשאל ותבדוק את הכישרונות שלהם, הם לא היו מוצלחים באופן מיוחד, לא היו מבריקים, לא היו שנונים, אבל הם התכוננו טוב והתפללו טוב, ובחג השבועות עשו תענית דיבור, לא דיברו מילה, וישבו ולמדו כל הלילה, והתחננו לשם שיזכו לקבל את אור התורה. ולא יאומן כי יסופר. לאחר חג השבועות, ראית נפתח ליבם כפתחו של אולם. פתאום מבינים, סוגיה ברורה, התוספות יכולים להעמיק בו, מבינים מה הרש"א, מבינים מה הרמש"ף, מבינים רב חיים טוב, מה קרה? נפתח ליבם בתורה. חג השבועות, ישנה הארה גדולה לעולם של תורה. אבל חוץ מהארה של התורה שיורדת לעולם, יש עוד הארה מיוחדת בחג השבועות. וזה דבר שצריכים לדעת את זה. כתוב שעמדו ישראל לקבל תורה במעמד הר סיני. מה נאמר בפסוק? וכל העם רואים את הקולות. רואים. כל העם. מה, אין שם איזה אחד שהוא היה סומה? הרי זה היה עם של עבדים. הם רק יצאו לפני 50 יום ממצרים. בוודאי שעבדים שעבדו בפרך, היה מישהו שסבל מגלקומה,
או היה לו בעיה, בעלי מומים, מה, לא יחיגר? כתוב, וייר העם, וינועו, ויעמדו מרחוק. וינועו. כולם נעו. אין שם איזה נחש שלא יכול לנוע. מלמד שבזמן מתן תורה, נתרפו כולם. ירדה רפואה לעולם. כל מי שהיה סומה התחיל לראות, וכל העם רואים את הקולות. כל העם רואים. כן, עובדה. היום אפשר לראות קולות. יש אולטרסאונד, שמעתם עליו? אז לא היה צריך אולטרסאונד. היום, מה זה האולטרסאונד? האולטרסאונד זה מכשיר שהופך את הגלי קול לדבר חזותי, לדבר שרואים. אז כל העם רואים את הקולות. הם רואים את האותיות נכתבות. איך זה יכול להיות? מה, אין עיוור? אין עיוור. כל העם נעים, וייר כל העם וינוע, מה, אין נכה, אין חיגר? התרפו. אז חג שבועות זה הארת התורה, אבל גם יורד לעולם רפואה. רפואה. מי שיתפלל טוב, מי שיתכונן טוב, מי שיעבוד על עצמו, ותכף נראה מה ההכנה הנצרכת, שזה נועד השיעור הזה. מה ההכנה שנתכונן לקראת היום הגדול, שלא נפספס את הזמן החשוב הזה, שלא נפסיד אותו, שלא נאבד את הזמן הגדול הזה. זה זמן שבו מחלקים מתנות גדולות, מתנות חשובות, וחבל, כשמחלקים מתנות, להיות בחדר ישן. כשמחלקים מתנות צריך לבוא מיד ולהושיט את היד. וזה לא מתנות גשמיות, אלה מתנות רוחניות. אז כשישנם מתנות רוחניות צריכים לקבל. אז בכדי שנקבל את המתנות האלה, נקבל את אור התורה, נקבל רפואה בעזרת השם. כמובן, לנשים שנמצאות ושומעות עכשיו את מה שאני אומר, הם בטח ישאלו, מה חלקנו בעניין? מה חלקנו? אנחנו לא חייבים ללמוד תורה. חלק עצום. החלק של האישה בבית, לעודד את הילדים, לעודד את הבעל, לחזק אותם, כמה שיותר. כמו שאומרת הגמרא, הננשה במכה זכיין, מה הזכות של האישה? בזה שהן לוקחות את הילדים שלהם לתלמוד תורה, ומחנכות אותם לתורה ויראת השם. בזה שהן מעודדות את הבעל ללכת וללמוד תורה בישיבה, בבית מדרש. כן, ואז ממילא היא שותפה בתורה של הבעל. היא שותפה, היא חלק מהתורה שהוא לומד. זה הזכות של האישה. הננשי במכה זכיין, בזה שהן מלמדות את ילדיהם, בזה שהן שולחות את בעליהם ללמוד תורה, ממתינות להם, מחכות להם, עד שיעבור מבית המדרש, ואז זה גורם לבעל ללמוד. כי העולם הבא של האישה, הנצח של האישה, מהו? זה שבעלה יושב ועוסק בתורה. זה הזכות של האישה. הפסוק בשיר השירים אומר, מרים, הפסוק בשירת הים, שירת הים שמשה רבנו אמר, כשיצאו ישראל ממצרים, אז ישיר משה ובני ישראל את השירה הזאת לשם. לאחר שגמרו הגברים לשיר, מה עם הנשים? לא שרו. למה הנשים לא שרו? שרו הנשים או לא? שרו. כתוב, ותיקח מרים הנביאה, את הטוף בידה, ותצאנה כל הנשים אחריה בתופים ובמחולות. אגב, למה הגברים לא לקחו תופים? למה רק הנשים? הגברים לא רוצים קצב? למה לא לקחו תופים? תשובה, מרים לקחה תופים בכדי שיהיה כל באישה הרברי, כדי שלא ישמעו את שירת הנשים, לטשטש את שירת הנשים, ותיקח מרים את הטוף בידה, ותצאנה כל הנשים אחריה בתופים ובמחולות, מדגישים בתופים. עשו רעש עם התופים, יכלו לשיר, אבל הגברים לא ישמעו. זה סתם לדעת שלשמוע שירת אישה זה אסור. אישה זרה, אסור לאדם לשמוע. גם אם הוא מזמין בבית, יש לו משפחה, ויש לו קלות שבאות הביתה, או יש לו גיסות שבאות הביתה, אסור להם לשיר. כן? רק הגברים שרים. הנשים לא שרות, אבל הבנות שלך, כן. אין בעיה. הבנות שלך, אשתך, אין בעיה. אבל גיסות שלך, או כל מיני נשים זרות שאתה מביא הביתה, גם קלות שלך, אתה
אתה לא, אסור לשמוע שירת האישה, גם בשולחן שבת. אז הנשים, יש להם מעלה, הן מקבלות הופעה בחינם. כן, הגברים שרים והן נהנות, הן מקשיבות. אבל זה לדעת, זה צניעות, כללי הצניעות, כל כבודה בת מלך פנימה. מה עשתה מרים? שרה שיר. ומה היא אמרה? גם היא אמרה מילים. שירו לשם כי גאו גאה, סוס ורוחבו רמה בים. נשאלת שאלה. אנשים כבר שרות שיר. למה לא חיברו מילים מיוחדות? למה אמרו את אותם המילים שאמרו הגברים? גם הגברים אמרו. מה הם אמרו? השירה לשם כי גאו גאה, סוס ורוחבו רמה בים. אותם המילים גם אמרו אנשים. מה, אין מילים אחרות? אם היו שואלים אותי איזה מילים לומר, מלא, אתם לא רוצים לומר דברים חדשים, אתם רוצים להעתיק מהגברים. הנה, יש פסוק נחמד. תביאמו ותתאמו בהר נחלתך, מכון לשבתך פעלת השם, מקדש השם כוננו ידיך. נו, חסר פסוקים טובים? מה יש בפסוק הזה? שירו לשם כי גאו גאה, סוס ורוכבו רמה בים. שהשם יטביע בים גם את הסוס וגם את הרוכב. מה כל כך שבח מכל הפסוקים בשירת הים? דווקא את זה אנשים לקחו. דבר נוסף, כתוב וטען להם מרים. מרים ענתה להם, לאנשים. מה הם שאלו שענתה להם? לא כתוב שהם שאלו שאלה. וטען להם מרים, שירו לשם. מה ענתה? מה שאלו? שיינת. דבר נוסף שצריך להבין, כתוב בחז"ל, סגולה לעשירות. אדם רוצה להיות עשיר, אחד הסגולות, הוקירו נשייכו כיחי דתתעתו. אם אדם רוצה פרנסה, אם אדם רוצה עושר, יכבד את האישה ויזכה לעשירות. זה סגולה. האישה זה סגולה לעשירות. ככל שתכבד אותה, אתה תהיה עשיר, נכון? אז ממילא, אם זה ככה המצב, הוקירו נשייכו כיחידי תתעתרו, אז מסתמה לכבד אותה, זה לא מחייב להיות דווקא בממון, גם לכבד אותה במילים טובות, נכון? תארו לעצמכם, יבוא הבעל ויאמר לאשתו, ככה ביום ההולדת, יגיד לה, אשתי היקרה, את דומה לסוסה. לסוסה, ולא סתם סוסה, אלא סוסה ברכבי פרעה. מה יקרה? אם מיד צו בית המשפט, בית הדין, גירושין. עם זה היא לא מוכנה לחיות. לא פחות ולא יותר. מה היא מצאה לקרוא לו? לקרוא לה סוסה. זה השבח, לקרוא לה סוסה, ולא סתם סוסה. סוסה מצרית. אתם יודעים מי אמר את השבח הזה? שלמה המלך עליו השלום. ככה הוא אמר לאשתו. לסוסתי ברכבי פרעה דימיתיך רעייתי. איך יכול להיות? החכם מכל אדם, זה הפרגון שאומר לאשתו, לסוסתי ברכבי פרעה דימיתיך רעייתי, כמו הסוסה? מה הפירוש? איך יכול להיות? ובכן, התשובה היא זו. אנשים שאלו את מרים, ואמרו לה, מרים, בשלמה הגברים, יש להם על מה לשיר, יש להם על מה לשמוח, בגלל שהם מקבלים תורה. יש להם לימוד תורה, מקבלים תורה, מצוין. אבל אנחנו, אנשים, איזה תורה יש לנו? אין תורה, אין כלום. על מה נשיר? על מה נשמח? אנחנו נמצאות בבית, מחפשות, מגעצות, מבשלות, אבל מה? מה רוחני קצת אצלנו? כלום. הכל זה הגברים. אז הם צריכים לשיר מצוין. אנחנו על מה נשיר? אמרה להם מרים, שירו לשם כי גאו גאה. וטען להם מרים, זו התשובה. שירו לשם כי גאו גאה. סוס ורוחבו רמה בים. בואו תלמדו ממה שקרה במצרים, בקריאת ים סוף. מי טבע בים? הסוס והמצרי הרוכב. המצרי הרוכב, השם, כן, הוא רדף אחרי ישראל להרוג אותם. הסוס, השם, לא, הוא לא השם. הוא סוס, הוא לא השם. למה גם הוא טבע? אלא בגלל
שהוא סייע, עזר למצרי, לרדוף אחרי ישראל. וכיוון שהסוס עזר וסייע למצרי לרדוף אחרי ישראל, אז כל המסייע לדבר עבירה כעושה עבירה ממש. לכן גם הסוס נענש. אם ככה, אומר שלמה המלך לאשתו, אשתי הצדקת, גם את יש לך חלק בתורה שלי. את למה דומה? לסוסתי, ברכבי פרעה דמיתיך רעייתי. את שואלת במה הזכות שלך? יש לך זכות בתורה שלי, מלא מלא, זכות מלאה בתורה שלי. והראיה, תלמידי מהסוסה, מהסוס ברכבי פרעה. סוס ורוכבו רמה בים, גם הסוס נענש, לא רק הרוכב. למה? כיוון שהסוס עזר וסייע למצרי. אז אם זה לדבר עבירה, לדבר מצווה, הוא הדין. אם אישה עוזרת לבעלה ללמוד תורה ולקיים את מצוותיה, יש לה חלק בתורה של בעלה, חלק ממש גמור. הגמרא אומרת בכתובות, כי טל אורות תליך, מי שיש בו אור תורה, אור תורה מחייהו. לתחיית המתים, מי שיזכה לקום בתחיית המתים, זה רק מי שלמד תורה. מי שלמד תורה, מהלימוד תורה הזה, ישנו איזה טל שהקדוש ברוך הוא מרעיף עליו מהטל הזה, ומזה קם האדם לתחיית המתים. שואלת הגמרא, הננשה, במה כזכיין? נשים, איך הם יקומו בתחיית המתים? הרי הם לא, הם פטורות מלימוד תורה. אין להם את הטל תחייה הזה, שאומרת הגמרא, מי שיש בו אור תורה, אור תורה מחייהו. מי שאין בו אור תורה, אין אור תורה מחייהו. הרי אישה אין לה אור תורה. אומרת הגמרא, בזה שאישה לוקחת את ילדיה לתלמוד תורה, ובזה שהיא שולחת ומעודדת את בעלה, שילמד תורה ומחכה לו עד שיגיע מבית המדרש, הרי היא שותפה מלאה בתורה של בעלה, בתורה של ילדיה, ואז היא זוכה מהתורה הזאת לקום בתחיית המתים. לכן אישה צריכה להתפלל ולהתחנן לשם, בעוד שילדיה קטנים, שיתחנכו על ברכי התורה, ולא לחכות עד שיגדלו, ואז המצב נהיה מסובך ומורכב. ברא מזכה אבא, האור של החיים זה הילדים שלנו, הנצח נצחים שלנו זה התורה של הילדים שלנו. אשרי האם שזוכה לשלוח את בנה ללמוד תורה ולעסוק בתורה, אשרי האם. ואם את כבר סבתא ולא זכית שהבנים שלך ילמדו תורה, תתפללי ותייחלי ותשתדלי שהנכדים שלך ילכו לתלמוד תורה וילמדו במקומות של תורה. כי אז מה שקורה לנצח נצחים, אחרי 120 שנה של הבן אדם, הנשמה שלו עולה מדרגה. בזכות מי? אומרים, הנכד שלך. הנכד שלך עכשיו למד שיעור גמרא, שיעור תורה. תעלי נשמה, תעלי קדימה, עוד דרגה. נין, במשך הדורות, הבן של הנין, למד תורה והיה צדיק, בזכות התורה שלו, הנשמה שלך עולה ומתקדמת. זה נקרא נצח נצחים, שכר גדול, אם אדם זוכה להעמיד דור ישרים מבורך של בני תורה, של אוהבי השם, שלומדים תורה, ששומרי שבת, מקיימים מצוות. איזה זכות, זכות לנצח. לכן צריך לא להרפות, צריך להתפלל, צריך להשקיע כל מאמץ ולא להתייאש, אסור להתייאש. אנחנו ראינו הרבה אנשים רחוקים שברגע מסוים היה להם מתעוררות והתהפך להם הלב וחזרו בתשובה, ויחד איתם מחזירים בתשובה עוד ילדים בתוך הבית. צריך תמיד תמיד לקוות, אבל מי שמסוגל כבר עכשיו, יש לו נכדים קטנים, תינוקות שנולדו לו בבית, במשפחה, לעודד את ההורים, לשלוח אותם למסגרת תורנית. כי ברגע שילדים התחנכו על ברכי התורה, הנכדים, אז יש לך, והיה זה שכרך. אף על פי שיגדל, ואולי ילך לימינה, שמאלה, אבל הוא קיבל יסודות של תורה, יסודות של יראת שמיים. כך לומר לילדים, להגיד להם, אין כמו חינוך תורני, זה נותן בסיס לכל החיים, כי גם אחר כך יהיו רוחות עזות מנשבות, יהיו רוחות קרות, אבל הילד קיבל חינוך תורני מושרש טוב. זה הזכות של האישה,
זאת התשובה של מרים. על זה נאמר, לכן היא אמרה להם, שירו לשם כי גאוגה, סוס ורוכבו רמה בים, גם הנשים יש להם חלק בתורה. אז אם כן, גם הגברים, גם הנשים, כולם יש להם חלק בתורה הנלמדת. ומה הם הכלים שנכין את עצמנו להיות ראויים לקבל את ברכת התורה, ובעזרת השם יחד עם ברכת התורה, אנחנו נזכה לברכת הרפואה, כי התורה מביאה איתה רפואה, מביאה איתה בריאות, מביאה איתה שלום, כי השלום הכל בא מהתורה, כל הברכות הן באות מהתורה, כל השפע בא לאדם מהתורה. הגמרא בנדרים אומרת, דדבה כולה בה, דדע לא בה, מה בה, מי שיש בו תורה, יש בו הכל, מי שאין לו תורה, מה יש לו, מה יש לאדם, אדם שהוא בלי תורה, אין לו שום דבר, אין לו כלום. כל מה שיכול להיות לאדם, נכס משמעותי, נצחי לדורי דורות, זה רק התורה הקדושה, שהיא המחיה אותו, והיא הגורמת לאדם להגיע לדבקות בשם יתברך, וזהו הנצח האמיתי, האינסופי של האדם, זה לימוד תורה. לכן כל אחד ואחד צריך לדעת, שלימוד תורה מוכרח וחייב, חייב שיקבע עיתים לתורה. הגמרא אומרת במסכת היומה שתחילת דינו של אדם אחרי 120 שנה, מה השאלה הראשונה ששואלים את האדם? האם הוא קבע עיתים לתורה? זאת השאלה הראשונה שואלים את האדם, והאדם לא יכול להתחמק מזה. לפני כל השאלות צריך לתת תשובות, למה הוא לא למד תורה, מה הוא יגיד? שהוא לא היה מוכשר, הוא לא כל כך בר דעת, הוא לא מבין בלימוד, הוא לא מבין כל כך בתלמוד, הוא לא מבין בתורה. אולי אתה לא מבין בתורה? תגיד לי, בעסקים אתה מבין? לעשות כסף אתה יודע. פתאום ללמוד תורה, אתה לא מבין? מה האדם יגיד אז? אין דבר כזה, יש לו שכל לעשות עסקים, אבל אין לו שכל ללמוד תורה. אם בורא עולם נתן לך שכל להתפרנס, באותו שכל בדיוק תוכל לעסוק בתורה. חייב אדם ללמוד תורה, ולא משנה מי הוא, בן צעיר, בן זקן, אפילו חולה, אפילו שכיב מרע, בר מינן, גוסס, עד הדקה האחרונה, חייב אדם לעסוק בתורה. כי עסק התורה זה ההתחברות לקדוש ברוך הוא, זה ההתחברות לאלוקים. ובו תדבק, איך אפשר להידבק בשם יתברך? הרי הוא כולו, אי אפשר לתאר מה זה נקרא השם יתברך, כן? אם אנחנו אומרים אש, זה הדבר הכי קרוב להמחיש לרוחני, אז איך אפשר להידבק באש? אש אוכלה, איך אפשר להידבק באש? אלא ובו תדבק, איך אפשר להידבק בשם יתברך? על ידי לימוד תורה. כי אנחנו לומדים את התורה, זה לא סתם חוכמה, זה חוכמה אלוקית. התורה זה החוכמה שהקדוש ברוך הוא כבר ברא אותה תתקעת דורות לפני בריאת העולם. התורה הקדושה היא תתקעת דורות עוד לפני בריאת העולם. הרמח"ל והמהר"ל והקדמונים מסבירים שהתורה היא בפנימיות שלה היא כולה קודש. היא לא קשורה כלום לעולם הזה. כל התורה כולה היא קודש קודשים פנימה. רק היא לבשה את המעטפה הגשמית, כל מה שאנחנו רואים, את מה שהתורה מולבשת בה, את כל מה שהתורה מצווה במצוות המעשיות שאנחנו מקיימים, בכדי שלנו, בני האדם, תהיה אחיזה בתורה. אבל כשמעמיקים בתורה, בפנימיות שלה, היא מופשטת מהמעטפה הגשמית, וכולה פנימה היא רוחנית בשלמות. היא רוחנית בשלמות. ידוע שהאריז"ל, הלומד את התורת הנגלה, ומעמיק ומעמיק, כשמגיע ליום שבת קודש, אותה סוגיה שלמד בנגלה, למד אותה על פי הסוד. כי לתורה יש פנימיות. ורק אנחנו, אין לנו אחיזה בפנימיות של התורה, בפנימיות שהיא מנותקת מכל הגשמיות. לנו יש אחיזה בתורה, במעטפה הגשמית שהיא לבושה בה. כל התורה שלנו, אם זה שניים מוחזים בתלית, זה אומר אני מצטייה, זה אומר אני מצטייה, זה אומר כולה שלי, זה אומר כולה שלי, שור שנגח שור, או שור שנפל לתוך בור, הרי כל זה מעטפות גשמיות. זה, התורה נמצאת בתוך מעטפה גשמית, אבל בפנימיות שלה היא קודש, היא מופשטת, היא עמוקה, שלנו אין אחיזה, רק היא נמצאת במלבוש גשמי, שלנו היא אחיזה. בשביל זה כתבתי על זה בעריכות בספרי אמרי משה, חלק א', בעניין התורה הקדושה ופנימיותה. הבאתי את כל המקורות של זה מהרמח"ל, מהמהר"ל, שהם כותבים בעריכות שכל התורה, הכל היא נמצאת במעטפה גשמית שלנו אחיזה בה, אבל הפנימיות שלה היא כולה קודש.
מי יכול להגיע לסודות העצומים שיש בתוך, בתורה, בפנימיות של התורה? רבי שמעון בר יוחאי, הוא גילה רזין תמרין אלאין מהפנימיות של התורה, ונכנס לעמקים ולסודות של הפנימיים. אז ממילא, כשאנחנו לומדים תורה, זה הסוד של הנענוע. שמתם לב, כשאדם לומד תורה מתנועע. מעולם לא ראינו סטודנט, לומד באוניברסיטה, ביולוגיה או כימיה, או לומד מתמטיקה, לא משנה מה איזה מקצוע, שהוא מתנועע על הספר. אבל רק כשלומדים תורה, תסתכלו בישיבות, כולם מתנועעים כשהם לומדים. למה? כי זה קדושה. נכנסת את הנשמה, הנשמה קשה לה לקבל את זה, אז היא לא רגועה, אז הגוף מתנועע, כי הנשמה בתוכו היא בוערת. כשאדם עומד בתפילה, הוא מתנועע. ראיתם פעם מישהו מתנועע בשום איזה אומה ולשון? לא, רק עם ישראל. מתפללים, אז הם מתנועעים כל הזמן. כמו שלהבת אש, שהיא מתנועעת לכאן ולכאן. כך הנשמה שנמצאת בתוכנו, ברגע שיש בה קדושה, היא לא מצליחה להיות מאופקת. הנשמה בוערת בתוכנו, ואז כל הגוף רוטט וזז ונע. כי זה הכוח של התורה, שהוא חודר לפנימיות שלנו. אז בלימוד תורה, אנחנו זוכים להיות דבוקים בשם יתברך, נדבקים בו. לכן שאלה ראשונה הייתה, האם עסקת בתורה? ואם תאמר, אני הייתי ותרוד לפרנסתי וללזמן ללמוד תורה, מביאים לו ראיה ממי? מהלל הזקן, שהיה אני מרות, מרוויח טרפיק אחד, חצי היה נותן לשומר בית המדרש בשביל להיכנס לכולל, אז בזמן המכולל לא היה משלם לך, אלא אתה היית משלם לא בשביל להיכנס ללמוד. היית משלם את הסכום הזעום הזה בשביל שהשמש יוכל לנקות, לשטוף את בית המדרש ולסדר את הספסלי בית המדרש ולהחזיק את המקום. אז היית צריך לשלם בשביל זה. אז הלל הזקן היה מרוויח טרפיק, חצי היה נותן לשומר בית המדרש וחצי היה מתפרנס. מה אתה רואה כאן? שאפילו אדם עני, שאין לו, הנה, אתם רואים, היה משלם, וחי ממינימום שבמינימום, העיקר שיאכל לעסוק בתורה. ולא אמר, אני עני ואני פטור. אומר רב חיים שמואלביץ, מי אמר שהוא היה עני? אולי הטרפיק זה סכום גדול, וחצי מזה היה מספיק לחיות כמו שצריך, בהרווחה. תשובה, לא. אם התשלום לשמש חצי טרפיק, מזה תבין שזה סכום זעום. אחרת מה, השמש הזה מקבל פה משכנתה מכל אחד שנכנס ללמוד? כנראה זה סכום זעום. והחצי הזה, הזעום הזה, הספיק להילה לזקן בשביל להתפרנס. אתם רואים? אדם, בשביל ללמוד תורה, אין דבר כזה שהוא צריך תנאים כלכליים כאלה או אחרים. כן? כך היא דרכה של תורה. פת במלח תאכל, מים המסורה תשתה, ועל הארץ תישן ובתורה תאמן. אפילו בעניות חייב אדם ללמוד תורה. ואם אדם יאמר, עשיר הייתי, ותרוד בנכסיי, אומרים לו, כלום היית יותר עשיר מרבי אלעזר בן חרסום, שהניח לו אביו ממון רב, והיה עוזב את הכל בידי מנהלים, היה לוקח שק של קמח, והולך ממקום למקום, גולה למקום תורה, ללמוד תורה, ואתה פה מדבר על זה שאתה יש רק כמה לירות, נהיית כבר עשיר ותרוד בנכסיך. אגב, רב חיים שמואלביץ אומר, למה צריכים להביא לו ראיה מרבי אלעזר בן חרסום? בכלל, איזה טענה זו, עשיר הייתי ותרוד בנכסיי? תשובה, אומר, הבן אדם אומר ככה, אני עשיר ותרוד בנכסיי בשביל לתרום, לתרום תרומות להחזקת תורה. מול עם כל הכבוד שאתה מחזיק תורה, אבל אתה צריך ללמוד תורה. גם אם אתה תורם, זו זכות גדולה, כל מי שמחזיק בתורה הוא שותף בתורה, על זה נאמר עץ חיים היא למחזיקים בה ותומכי המאושר, אבל עם כל זה חייב אדם ללמוד תורה. כך אומר הזוהר הקדוש, על הפסוק, אם לא תדעי לך היפה בנשים, צאי לך בעקבי הצום. אומר הזוהר, אם לא תדעי לך היפה בנשים, אילית לך ידיעה באורייתא. אם אין לך ידיעה בתורה, כנסת ישראל, אם אין ידיעה בתורה, היפה בנשים, אפילו אית לך ובדין תבין וסגיעין, אפילו יש לך מעשים טובים ורבים, צאי לך ממחיצתי. מי שלא למד תורה, אילית לך ידיעה באורייתא, צאי לך ממחיצתו של הקדוש ברוך הוא. גם אם האדם יש לו מצוות ומעשים טובים, בלי ידיעת התורה, צאי ממחיצתי. הנשמה יוצאת ממחיצתו של הקדוש ברוך הוא. לכן כל אדם ואדם חייב לשים לעצמו,
לשים לעצמו את הנקודה הזאת, שהוא חייב ללמוד תורה, חייב לעמול בתורה, חייב לקבוע עתים לתורה, כי זה הנצח, נצחים שלו, וזה מה שאדם לוקח איתו אחרי 120 שנה. אל תראה כי אשר איש, כי ירבה כבוד ביתו, כי לא במותו ייקח הכל, לא ירד אחריו כבודו. סוף דבר, הכל נשמע. את האלוהים נראה ואת מצוותיו שמור, כי זה כל האדם. מה יש לאדם? איך אומר שלמה המלך? הבל הבלים, אמר קהלת. הבל הבלים, הכל הבל. מה שאמר קהלת פה, הבל הבלים, זה לא סתם הבל הבלים. זה הבל הבלים שאמר קהלת. בתחילת קהלת, הוא אומר, מי כאן מדבר? אני שלמה המלך, קהלת, מלך בירושלים. למה הוא צריך להגיד שהוא מלך בירושלים? אתה רוצה להגיד הבל הבלים אמר קהלת? תגיד הבל הבלים אמר קהלת. למה אתה מדגיש מלך בירושלים? פשוט. אם יבוא איזה מסכן, איזה אומלל, איזה עני מרוד, שלא טעם כלום מחייו, ויגיד כל העולם הזה הבל, הכל הבל הבלים, כלום, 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 הוא לא תפסיק לדבר שטויות. אתה לא יודע מה זה העולם הזה, שתבוא ותאמר הבל הבלים. נכון? אתה לא יודע מה זה העולם הזה. אבל שלמה המלך, שהיה חכם מכל אדם, והיה עשיר, והיה לו כל טוב שבעולם, היה זהב מתגלגל כעפרות הארץ בזמנו בירושלים, עושר עצום, אז לא היה חסר לו לא ממון, ולא חוכמה, ולא כבוד, הכל היה לו. מה אומר שלמה המלך? הבל הבלים, אמר קהלת, הכל הבל, הכל הבל, כל דברים בטלים. למה? כי הסוף דבר הכל נשמע, את האלוהים יראה ואת מצוותיו שמור, כי זה כל האדם. שום דבר אדם לא לוקח איתו. לא את הברזלים שהוא עבד עליהם, לא את שטרות הכסף שהאדם צבר, ולא את כל החסכונות שהאדם חוסך. זה הכל נשאר כאן. לא בתים ולא מכוניות ולא כלום. הכל נשאר פה. אדם לא לוקח כלום מהעולם הזה. הנצח היחידי שאדם לוקח איתו, תורה, מצוות ומעשים טובים. ועכשיו בואו נראה ונתבונן באמת את הכלים שנהיה ראויים להשראת האור הגדול הזה של אור התורה עלינו. אנחנו עד עכשיו הבנו את החשיבות של לימוד תורה, הן לגברים, הן לנשים, הזכויות של מי שזוכה לעסוק בתורה וללמוד תורה, הברכות שיש מלימוד התורה, חג השבועות שיורד עלינו שפע של תורה, של רפואה. אבל מה באמת ההכנה נצרכת? פרשת במדבר, מובא שם העניין שזה למעשה, אני אקח משם נקודה גדולה מאוד של הכנה חשובה לקראת יום מתן תורה. כתוב בתורה, וידבר אדוני אל משה ואל אהרון לאמור, איש על דגלו באותות לבית אבותם יחנו בני ישראל, מנגד סביב לאוהל מועד יחנו. כלומר, עם ישראל שהיו במדבר נצטוו לא ללכת בתבזורת. כל השבטים, ראובן, שמעון, יששכר, זבולון, כולם מעורבבים ומהלכים במדבר. לא. צריך להיות סדר. יש קבוצות קבוצות של שבטים במקום מסוים, כל שבט ושבט. מקום מוגדר. האוהל מועד במרכז, ומסביב נמצאים כל השבטים מסודרים. אבל הם לא רק מסודרים שבט שבט, אלא השבטים היו מסודרים עם דגלים. כל שבט היה לו דגל שהיה מציין את המיקום של השבט שלו. רש"י ככה כותב באותות, אומר רש"י, כל דגל יהיה לו אות, מפה צבועה תלויה בו, צבעו של זה לא כצבעו של זה, צבע כל אחד כגוון אבנו הקבועה בחושן, ומתוך כך יכיר כל אחד את דגלו. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא ציווה את עם ישראל שבמדבר הם צריכים להתהלך בצורה מסודרת, שכל שבט ושבט מרוכז במקום מסוים והולכים בצורה מסודרת ולא בערבוביה. אבל לא רק שהם נמצאים כל שבט במקומו, אלא לכל שבט יש דגל עם צבע מיוחד, עם סמל מיוחד של אותו השבט. וככה ניכרים השבטים והם מזהים את מקומם לפי הדגל שלהם. מה היה הצבע של המפה של הדגל?
כל שבט, לפי הצבע של האבן שיש לה בחושן, אהרון, אצל הכהן יש לו כאן חושן, האפוד, היו שם אבנים, 12 אבנים, ששם היו חקוקים שמותיהם של ישראל. אז כל שבט היה לו אבן, כמו הצבע של האבן, כך צבע המפה שלו, של הדגל שלו. אם נדמיין לעצמנו איך נראה מחנה ישראל, כפי שכתוב בפסוקים, מצד מזרח, מצד מזרח, מי נמצא? ראש השבט, ראש המחנה, יהודה. יהודה נמצא במרכז, מצד ימין שלו זבולון, מצד שמאל שלו יששכר. זה נקרא מחנה יהודה. נמצא במזרח, יהודה, יששכר וזבולון. בדרום מי נמצא? מחנה ראובן. ראובן, מימינו נמצא גד, משמאלו נמצא שמעון. בצפון מי נמצא? מחנה דן. דן נמצא במרכז, כאשר מימינו נמצא שבט אשר, ומשמאלו שבט נפתלי. וכמובן, החלק של מטה אפרים, שבט אפרים, מימינו נמצא מנשה, ומשמאלו שבט בנימין. באיזה צד הם היו? במערב. אז במערב נמצא אפרים, יחד עם בנימין ומנשה. בצפון נמצא דן, יחד עם אשר ונפתלי. במזרח נמצא יהודה, יחד עם זבולון ויששכר. ובדרום נמצא ראובן, יחד עם גד ושמעון. ביחד 12 שבטים. לכל צד וצד, 3 שבטים. אני רוצה לעמוד רק על 3. על הצד המזרחי, המוביל. זה הצד המוביל, עם ישראל, ארץ ישראל היא במזרח. אז 40 שנה עם ישראל, הם הלכו בצורה כזאת, שהשבט המוביל זה היה שבט מחנה יהודה. על ידו נמצא זבולון ויששכר. במרכז, הרי זה הלך בצורה כזאת, כן? מזרח, מערב ודרום וצפון. במרכז מה היה נמצא? אוהל מועד, וכמובן שבט הלוי, שהוא היה מקיף את אוהל מועד, ומהקצוות כל השבטים כפי שתיארנו. המזרח זה היה שבט יהודה. וראש השבט מי היה? נחשון בן עמינדב. ולצדדיו נמצאים זבולון ויששכר. מה היה צבע הדגל של יהודה? צבע הדגל של יהודה, האבן שלו בחושן של יהודה, זה היה נופך. נופך. וצבע המפה שלו כמין שמיים. כי הנופך היא צבע תכלת. צבע תכלת כמו שמיים. על הדגל של יהודה כמו שמיים. ומה מצויר על הדגל? מצויר עליו אריה. גור אריה יהודה. זה הדגל של יהודה. צבע כמו נופך, תכלת, כמו שמיים, ומצויר עליו אריה. יששכר, ספיר. אבן הספיר, זה צבע שחור כהה, דומה לכחול. ומה מצויר על המפה, על הדגל של יששכר? שמש וירח. כן? על שם מה שנאמר בדברי הימים, ומבני יששכר יודעי בינה לעיתים. יששכר היה בן תורה, היה תלמיד חכם. יששכר חמור גרם, רובץ בין המשפטיים. יששכר היה תלמיד חכם, עמל בתורה ויגיע בתורה. לכן יודעי בינה לעיתים, היו תלמידי חכמים. זבולון, מה היה האבן שלו בחושן? יהלום. יהלום זה הצבע שלו. איזה צבע זה יהלום? לבן. הדגל של זבולון, צבע לבן. מה מצויר עליו? ספינה. למה? על שם הפסוק. זבולון לחוף ימים ישכון. והוא לחוף אוניות וירכתו על צידון. אז מצויר על הדגל של זבולון, ספינה. אז נסכם. זבולון, דגל שלו לבן. יששכר, הדגל שלו שחור. ויהודה, הדגל שלו תכלת. בואו נראה שזה לא סתם צבעים. שבגלל שזה ככה אבנים, אז גם הדגל שלו צבע, אותו צבע. אלא
נראה שכל צבע בדגל מסמל את האישיות של אותו השבט ודרך עבודת השם שלו. כל דגל ודגל מסמל את הדרך בעבודת השם. אני אתחיל עם הדגל של זבולון. זבולון, מה צבע הדגל שלו? לבן. ומה הסמל שיש על הדגל שלו? אונייה, ספינה. זבולון במה עסק? בממון. זבולון, שמח זבולון בצאתך, זבולון לחוף אוניות תשכון. הוא יוצא למסחר, הוא היה איש עסקים גדול. אבל צריכים לדעת, כל מי שהוא איש עסקים, כל מי שמתעסק בממון, מה הוא צריך להיזהר? שיהיה נקי כפיים ובר לבב. הדגל של זבולון, דגל לבן. לבן, נקי, שום כתם. אין גזל בידיו, אין עושק בידיו. ומי שזוכה להיות נקי מגזל ולהיות נקי בעניינים האלה של דיני ממונות, זה השלמות הגדולה ביותר שיכול להיות לאדם. שלמות אדירה, שהאדם הוא ישר, נקי כפיים ובר לבב. כתוב פרשת סדר הפרשיות, פרשת משפטים לפני פרשת תרומה. כן? ויקחו לי תרומה מעת כל איש אשר ידבנו ליבו. למה נשמחה פרשת תרומה לפרשת משפטים? ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם. שזה דיני ממונות, חושב משפט. למה נשמחה פרשת תרומה לחושב משפט? דע לך, דע לך, אל תחשוב שאתה תשתיק את המצפון שלך בזה שאתה נותן תרומות. אתה גוזל, אתה עושק, אתה מלווה בריבית, אתה גוזל אנשים, ואחר כך אתה מוציא צ'ק ושולח תרומה לאיזה מסגרת של תורה, שזה דבר טוב לתת תרומה ולהחזיק תורה. אבל אל תחשוב שזאת התרומה שהשם מתברך רוצה. השם לא רוצה בתרומה הזאת. פרשת תרומה נאמרה לאחר פרשת משפטים. נאמרה לאחר פרשת משפטים. קודם כל, תדע להקפיד בדיני חושב משפט, כי יהיה נקי וצדיק, ידיים נקיות, לא גזל ולא עושק. רק מי שזוכה להיות נקי ללא רבב, והכסף הזה טהור וזך, זה הכסף שתביא אותו תרומה למשכן. כסף שניתן מתוך קדושה וטהרה. מסופר, אתם יודעים, במרקש, מי שיכנס לבית העלמין, כתוב שם בחוץ בית מועד לכל חי. והיום ברוך השם, הייתי לא מזמן, בן הזמני, הלכתי להשתתח על קברי אבותיי. באמת ראיתי ששיפצו את בית העלמין וסידרו אותו כמו שצריך. וכאן זה המקום באמת לברך את האחים היקרים, יצחק אוחיון ודוד אוחיון, שבאמת עושים שם גדולות ונצורות בשביל לחזק את הקהילה מבחינה רוחנית, וכמובן לשמר את חלקת הקדושים שם בעיר מרקש. אז כשנכנסים לבית העלמין של מרקש, בכניסה מיד, איך שנכנסים, יש ציון, ועל הציון הזה כתוב עליו בעל המשקל, או בערבית מול מיזן, בעל המשקל. ולא כתוב מעבר לזה, אבל הרבה אנשים באים להשתתח על קברו, מתפללים ונושאים. שאלתי את זקני העדה, מי זה היה בעל המשקל? מי זה היה הצדיק הזה? סיפרו לי שהוא לא היה מלומד גדול, הוא לא היה איזה תלמיד חכם, הוא לא היה בנם של קדושים, הוא לא היה אדמור גדול. אבל מה המיוחד אצלו? היה מעשה שבמרקש היה בצורת קשה איתה, ולא ירדו גשמים. ואלה המושלים במרוקו, הם אנשים
שיודעים להעריך את כוחה של התפילה של היהודים. עד היום, מלך מרוקו, שהשם ייתן לו בריאות, כי באמת הוא חסיד אומות העולם, עד היום, כשיש מצוקה, הוא שולח ומבקש מהקהילה היהודית שיתפללו, שירדו גשמים. באמת היה קידוש השם עצום שביקשו מהקהילה היהודית שיעשו תפילות וירד גשם מיד לאחר מכן. וזה עשה קידוש השם עצום. אז כך היה אז. המושל קרא לרב של העיר ואמר לו, כבודו, אני מבקש מכם, תזעקו לשמיים, תתפללו שירדו גשמים, כי ישנה בצורת קשה. הרב, שהיה רב צדיק וחסיד, קרא לשני דיינים, אמר להם, תלכו לסוחר, מוכר הקטניות, מוכר אורז, סוכר, וכל מיני דברים, קמח, תלכו אליו, תגידו לו, הרב ביקש שתתפלל שירדו גשמים. אמרו לו, כבוד הרב, זה לא אדמו"ר, לא איזה תלמיד חכם או משהו מיוחד, בן אדם פשוט. הוא סוחר בסך הכל, מוכר קטניות, מוכר סוכר וקמח, מה? אמר להם, זה בקשתי, לכו אליו. טוב, הלכו אליו. הוא מסכן, ככה נמצא בחנות, מוכר לאנשים קטניות, והוא רואה את שתי הדיינים הגיעו, נבהל, שלום רבותיי, הכל בסדר? הכל, אמרו לה, הכל בסדר. אבל באנו בשליחותו של הרב, אמר הדיאטרה. הוא ביקש שכבודו יעזוב את הכל, יישא עיניו ויתפלל מעומק דליבה, להשם יתברך שירדו גשמים. אמר להם, לא מצאתם אל מי יבוא, רק אליי? מי אני ומה חיי? אני סוחר, אני מוכר קמח וחיטה. אני לא יהודי מי יודע מה, לא למדתי הרבה תורה, ולא בנם שקדושים, אני בן אדם פשוט. אמרו לו, תשמע, אתה צודק, באמת, גם אנחנו חושבים שאתה בן אדם פשוט. ולא הבנו את זה, אבל הרב ביקש לבוא אליך, אז מה שהרב אומר, צריך לעשות. מה עשה אותו אחד? נכנס לחנות שלו, לקח את המשקל, ששוקל שם את הקמח, סוכר וזה, לקח את המשקל, הרים אותו כלפי מעלה, יצא החוצה. אמר ריבונו של עולם, אם במשקל הזה הוא עשק מנדיו ולקח שקל אחד, או לקח גרם אחד, פחות ממה שצריך לשקול לבן אדם, שימות במקום כפרה לישראל. ואם המשקל הזה יעיד כלפי שמיה, שמעולם לא עשק אף אדם בעולם, ותמיד נתן אקסטרה משקל, תמיד ביקש קילו, קילו פלוס. אף פעם לא עשה קילו בדיוק. תמיד הוסיף עוד כמה, בכדי שחס ושלום לא יגזל, שבזכות זה שירדו גשמים. מספרים, לא עבר זמן, נתקדרו שמיים באבים, וגשם ניתח ארצה, הדיינים חזרו רטובים עד לשעת עצמותיהם לביתם. בזכות מה? כך נודע שמו, בעל המשקל. זה מה שכתוב על המצבה שלו, מול מיזה. זה לא, אני האמת חשבתי בתחילה בעל המשקל, אולי איזה פייטן, משורר, יש לו מחבר שירים על משקל ויתדות. לא, זה הסיפור. זאת אומרת, תראו, אמר תפילה לשם, נתקדרו שמיים באבים, וירדו גשמים לעולם. בזכות מה? נקי כפיים ובר לבב. זהו הדגל של מי? של זבולון. דגל לבן. דומה לאבן שלו בחושן, יהלום, לבן. מסחר צריך שיהיה נקי. איך אומרת הגמרא? א', ב', ג', ד'. א', אמונה. מי שהולך באמונה, בית, ברכה. ג' גזל, גזל. מה באחרי ג' ד' דלות, עניות, שמרחם. מי שהולך באמונה, א', התחנה הבאה, ברכה, בית. מי שהולך בגזל, הרגל של ג' ככה חוצה, שולח את הידיים, לוקח פה, לוקח שמה, ואז מה מגיע אחרי זה? דלות, ד'. לא נחשוב שאדם ירוויח מגזל. מגזל אדם לא מרוויח. משקר נדמה לאדם שהוא מרוויח אם הוא משקר וגוזל אנשים. אבל זה רק מביא דלות, מביא עניות. ולכן אדם צריך להיזהר מאוד מאוד, לא לגזול,
תגידו לי רגע, וכי פה מישהו גוזל, מישהו פה גונב מישהו. אני אגיד לכם דוגמה. אם אתה נמצא בעבודה, ואתה שכיר, ואתה מקבל משכורת, ואתה עובד, וכשאתה רואה שהבוס חולה ולא הגיע לעבודה, ואתה מרשה לעצמך להירדם ולישון, לשתות כוס קפה ולצאת לחופשה יזומה תוך כדי העבודה, כי הבוס לא נמצא, דע לך, הבוס הזה לא נמצא, אבל בוס אחר נמצא בשמיים. הוא רואה, וזה גזל גמור. בשביל להיות גזלן, לא צריכים לקחת אקדח או תת מקלע ולבוא לאיזה בנק ולשדוד. זה לא רק זה גזלן. גזל יכול להיות גזל בהרבה תחומים. כפי שאמרתי עכשיו, גזל בעבודה. או גזל, אפילו גזל שינה. גזל שינה. אישה יכולה לגזול. מה? שינה. בעלה ישן, והיא נכנסת לחדר, ועם טלפון ביד, ומדברת, מדברת, מדברת, ובעלה מתעורר, מה את עושה? מאירה אותו מהשינה. זה גזל שינה. גזל שינה. ואם זה מצב הפוך, עוד יותר, נכון? האישה ישנה, הבעל מגיע, מדליק את האור, לא מתחשב בה, לא מעניין אותו, זה גזל שינה. פשוטו כמשמעו, זה נקרא גזל, גזל של שינה. בן אדם ישן ואתה מאיר אותו, אתה גוזל את שינתו. יש גזל דעת. יש הרבה גזל. יש גזלה של דעת, אתה גוזל דעתו של בן אדם. אתה, למשל, הפה ליועץ מביא, שאתה בא לבן אדם שאתה שונא אותו מאוד, ואתה מזלזל בו מאוד, אבל כשאתה מגיע אליו, אתה אומר לו שלום עליכם, כמה אני מעריך אותך, כמה אתה חשוב, כמה אתה מיוחד. ומה אתה חושב? הפוך. אז עדיף שתשב בשקט, מאשר לדבר שקר וחנופה. כאשר אתה בעצמך לא מתכוון לזה, אלא אתה רק אומר דברי שקר ודברי הבל. כן? אז אם אתה לא אוהב פלוני ושונא פלוני, אל תבוא אליו בחנפנות ותראה לו שאתה אוהב אותו ואתה ידיד שלו ואין כמוך בעולם, ואתה נועץ בו סכינים מאחורי הגב. גזל, גזל, גזל. גזל דעת, גזל שינה, גזל ממון, הכל זה גזל. נקי כפיים ובר לבב. התרומה שלך תהיה רצויה אם תהיה נקייה. הפרנסה שלך תהיה מבורכת אם היא תהיה נקייה. זה הדגל הלבן. הדגל השני שנמצא בצד השני, יששכר, כן? יהודה באמצע. יששכר זה היה הבן תורה, כן? יששכר, חמור גרם, נושא על כתפיו עול התורה, רובץ בין המשפטיים, יושב ועוסק בתורה. מי היה מפרנס אותו? זבולון. זבולון היה תומך ביששכר. אתה עושה ממון, אתה יש לך יהלום, יש לך דגל לבן, מה הזכות שלך? להיות תומך תורה, מחזיק תורה, כמו שזבולון תמך ביששכר. על זה נאמר, שמח זבולון בצאתך, כשאתה יוצא לעסקים שלך, בזכות יששכר באוהליך. אתם יודעים, אחרי 120 שנה, יבוא בן אדם לעולם האמת, ויגידו לו, אתה יודע, למדת תורה? יגידו, קצת למדתי פה חוק לישראל, למדתי קצת פה, אני יודע מה, משנה, שמעתי פה ושם. הוא אומר, מה אתה מדבר שטויות? הנה בבא קמה, בבא מציאה, בבא מטרה, שבת, כתובות, גיטין, קידוש, כל זה למדת. והנה השכר שלך. אז אומרים, על מה? עולם האמת פה, אני לא למדתי, לא גיטין, לא קידושין, לא כתובות. השם שלי זה ותעודת זהות זה זה, זה טעיתם בכתובת אולי, זה מישהו אחר. הוא אומר, תפסיק, זה אתה. אבל אתה נתת הוראת קבע לאיזו ישיבה. החזקת את התלמוד תורה שם? אתה שותף בתורה הנלמדת שם? כל התלמוד הזה, אתה שותף בו. הנה, בבא קמה למדו שם, בבא מציאה למדו שם, שבת למדו שם, פסחים למדו שם. אתה שותף. עץ חיים היא למחזיקים בה. מי שתומך תורה, מחזיק תורה הוא שותף. זה הזבולון. זבולון שתמך ביששכר. מה צבע הדגל של ישכר? מה הצבע שלו? אמרנו, ישכר, צבע הדגל שלו היה שחור, כי האבן שלו הייתה ספיר. הספיר זה צבע שחור, דומה לכחול כהה. ומה מצויר עליו? שמש וירח. אז קודם כל, השמש והירח, מה זה מסמל? רוחניות. שמש, ירח, זה רוחניות, כן?
זה לא גשמיות, זה לא עולם הזה, זה רוחני, שמיים. הצבע שלו שחור. אתה רוצה להיות תלמיד חכם? מה זה השחור? הסתפקות במועט. הצבע השחור זה הצנוע, הפחות מושך עיניים. מה מושך עיניים? מה מפתה? איזה צבע? אדום. צבע אדום זה הצבע המושך. הצבע הצנוע והפשוט, הלא בולט, זה הצבע השחור. צבע השחור מלמד על הסתפקות במועט. הצבע של יששכר זה לדעת להסתפק במועט. אתה רוצה להיות תלמיד חכם? אין דבר כזה להיות תלמיד חכם כאשר אתה תהיה בתענוגות. אדם שרוצה להתענג בתענוגים וליהנות מהעולם הזה ויהיה לו כל טוב שבעולם לאכול אבז מפותם, מזה לא יוצאים תלמיד חכם. אין דבר כזה. אדם שרוצה לצאת תלמיד חכם צריך להדיר שינה מעיניו, צריך להיות שקוע בתורה מבוקר ועד לילה, לוותר על הרבה שמחות, על הרבה אירועים, על הרבה עניינים, ולא יבטל לילה אחד מלילותיו בביטול תורה, אלא כל הזמן עמל בתורה ויגע בתורה יומם ולילה. כך יוצאים תלמידי חכמים. אם ראיתם תלמיד חכם מלומד, תדעו לכם, הוא לא ישן בלילה, קם בבוקר תלמיד חכם. זה לא עובד כך. זה הרבה שנים של עמל התורה, הרבה שנים שהוא ככה כפוף על הספר, יושב ולומד ומחכים ומקשיב ולומד. למד תלמוד תורה, למד ישיבה קטנה, למד ישיבה גדולה, למד בכולל אברכים, שנים על גבי שנים, לומד ומשנן, לומד ומשנן וחוזר, עד שהוא נהיה תלמיד חכם, שהוא יודע תורה. אז ממילא, לכן זה הזכות של תלמיד חכם, שהוא ספר תורה חי. ספר תורה חי. זה לא ספר תורה שכתוב על קלף, זה ספר תורה שכתוב בליבו, חקוק בנשמתו. לכן, הגמרא אומרת, ישנם אנשים טיפשים שכשאומר, או מעבירים ספר תורה, ממציאים ספר תורה מהאחל, הם מיד נעמדים ומתרגשים, ואם חס ושלום ספר תורה נפל, אז מה קורה? צמים, צמים, מתענים. ואילו, כשנכנס תלמיד חכם, למקום, יושבים במקומם, כאילו לא קרה שום דבר. ואם מסכן התלמיד חכם הזה נופל, נופל, לא רק מועד ונופל, אלא נופל מסכן, לא מתרגשים, לא אכפת להם, לא מעניין אותם. תלמיד חכם זה ספר תורה חי. הוא למד תורה שבעל פה, למד תורה שבכתב, למד מדרשי חז"ל, למד ולמד הלכה ולמד ולמד שנים על גבי שנים. ספר תורה חי. כשנכנס תלמיד חכם, צריכים לדעת ליקר אותו, לעמוד ולכבד את התורה שבו, ולהיות מכבדי תורה ואוהבי תורה. אבל התלמיד חכם, בכדי לזכות לכתר של התורה, מה הוא צריך להיות? צבע שחור. הסתפק במועט. מידת הענווה, הענווה, הצניעות. כתוב תורה, איפה נמצאת מונחת? בקרן זווית. כל הרוצה ליטול יבוא ויטול. אתה רוצה תורה, תעשה את עצמך כמו קרן זווית. תהיה לך מידת הענווה. כי מידת הענווה זהו הכלי להשגת התורה. הפשטות, הצניעות. והאיש משה ענב מאוד מכל האדם אשר על פני האדמה. מידת הענווה. זה הדבר הגדול ביותר. מסופר על הגאון הגדול, גאון עולם, ראש כל בני הגולה, רבי עקיבא איגר, שכאשר הביאו אותו למנות אותו לרב העיר במקום שקיבל רבנות, הוא נסע בקרקרה. ואז כשהגיע לעיר, מרוב שהתרגשו כולם למראה בואו של גדול הדור, אז הם פירקו את הקרקרה מהסוסים והרימו את הקרקרה כמו אפיריון, לשאת את הגאון רבי עקיבא איגר על כתפיהם, ככה לשאת אותו. רבי עקיבא איגר הבין שפה מפרקים את העגלה ונושאים את העגלה. מה מעניין, כנראה השמש שנמצא איתו הוא כזה חשוב שהם נושאים אותו על כתפיים. ירד רבי עקיבא איגר גם הוא ונשא את העגלה גם הוא להרים את העגלה על כתפו. כשהגיעו לאן שהגיעו, פותחים, רואים את השמש יושב בפנים. ואיפה רבי עקיבא איגר? רואים אותו גם כן, מרים את העגלה יחד איתם, נושא אותה. אמרו לו, כבוד הרב, מה אתה עושה? חשבנו שאתה בפנים. אמר, אני לא יודע, אני ראיתי שאתם מרימים אותה, הבנתי שהשמש הזה שנמצא פה, האברך הזה שנמצא איתי, הוא כזה מיוחד שמכבדים אותו. הוא לא קלט שזה הוא. אף על פי שהוא אמר הדעת רע, והוא גדול הדור,
הוא לא הבין, עד כדי כך, באמת לא הבין שנוסעים אותו. הוא חשב שזה שנמצא איתו בעגלה, הוא החשוב שאותו צריך לשאת. ככה זוכים להיות גדולים. צבע שחור, צניעות, פשטות, ענווה, ענווה. אין יותר מאשר זה. זה המפתח להשיג את הכל. זה המפתח להשיג תורה. אז בין הדגל של יששכר, שזה הדגל של התורה, לבין הדגל של זבולון, שזה הדגל של הפרנסה והיושר והצדק, חושן משפט הלכתי, הדגל הלבן, מה נמצא במרכז? הדגל של יהודה. יהודה, צבע הדגל שלו היה צבע שמיים, כי האבן שלו הייתה נופך, נופך, תכלת, כמו צבע השמיים. והדמות המצוירת, אריה. גור אריה יהודה, יזנק מן הבשן. גור אריה. אריה מסמל מלכות. אריה מסמל מלכות. יהודה היה המלך שבשבטים. דוד היה המלך לדורי דורות. כיסאו של דוד לפני השם. משיח מזרע דוד. מלך צריך לדעת כלל יסודי. הגם שאני מלך ואני פה שליט, לא לשכוח, יש מעליך השם יתברך שמיים. גם אם אתה אריה, גם אם אתה מלך, אל תשכח שמיים, צבע שמיים של הדגל. יש בורא עולם מעליך, יש דעת תורה. אתה לא זז בלי לשאול באורים ותומים. וכך נהג דוד המלך בכל מלחמותיו. הוא לא היה יוצא לקרב. הגם ודוד היה גיבור שבגיבורים. ליבו כלב הארי. לא נאמר על אף אחד ליבו כלב הארי. רק על דוד המלך נאמר ליבו כלב הארי. עם כל זה שליבו כלב הארי, הוא היה יפה עיניים. יפה עיניים? מה זה יפה עיניים? שהיה נוטל עצה מעיני העדה. היה שואל באורים ותומים, האם אצא למלחמה או לא אצא למלחמה? האם אני אנצח או לא אנצח? אתה לא סומך על עצמך? לא סומך. שואל. גם אם אתה מלך, אל תתנסה. אל תרגיש, אתה קובע בכל. גם מלך צריך דעת תורה. ואם מלך צריך דעת תורה, על אחת כמה וכמה, כל אדם באשר הוא אדם צריך לדעת. אתה רוצה הצלחה בחיים? תשאל דעת תורה. כל הנוטל עצה מן הזקנים אינו מפסיד. הבן של שלמה המלך, כאשר קיבל את המלוכה לידיו, באו אליו זקני העם, אמרו לו, כבודו, אביך היה מייסר אותנו מאוד. מטיל עלינו מיסים, משעבד אותנו. אנחנו מקבלים אותך עלינו כמלך, אבל מבקשים ממך להוריד מהעול הכבד ששלמה היה מטיל עלינו, תבוא לקראתנו. אמר להם, אני אחשוב ואני אתן לכם תשובה. ואז הוא שאל את היועצים הזקנים שהיו בימי שלמה המלך, וגם שאל את הנערים. החברים שלו, שגדלו איתו יחד, הוא שאל את הזקנים, אמרו לה, הזקנים, תשמע, אתה לא כמו שלמה המלך, אתה רק עכשיו נמצא במלכות שלך, לא התבססת מספיק, אל תלחם בהם, תבוא לקראתם, תפייס אותם, עד שמלכותך תתייצב. שאל את החברים שלו הצעירים, אמרו לו, עזוב את הזקנים האלה, מבלבלים את המוח, עזוב אותם, לא מבינים כלום. תחנך אותם, אלה שבאו אליך, תגיד להם, אבי יסר אתכם בשוטים, אני אייסר אתכם בעקרבים. כלומר, אם קיבלתם מכות בשוט, אני שם שם ברזילים בקצוות של השוט, ותקבלו מכות. שזה יהיה יותר כואב, עם ברזילים בקצוות. זה מה שאמר, מה הוא עשה? לקח את העצה של הנערים, ודחה את העצה של הזקנים. אמר להם, אבי יסר אתכם בשוטים, אני אייסר אתכם בעקבים, עם שוט עם ברזילים בקצוות, שזה ככה מכה כואבת,
אמרים ככה, אין לנו חלק בדוד ולא נחלה בבן ישי, איש לא עליך ישראל, וככה נחלקה מלכות ישראל. 10 שבטים עזבו אותו, נשאר רק עם שבט יהודה ובנימין. שתי שבטים. זה בגלל שהוא לא שמע לדעת תורה, לא שמע לזקנים, שמע לנערים, שמע ליועצים האלה, יועצי אחיתופל מה שנקרא. מי שנוטל עצה מן הזקנים לעולם אינו מפסיד. מי שנוטל עצה מגדול הדור תמיד רק יבורך. לכן זה נקרא דעת תורה. הרבה אנשים לא עושים שום צעד בלי לשאול את הרבה שלהם. מה הרב אומר? מה הרב אומר? זה מותר, זה אסור, לעשות ככה, לעשות ככה, לגור פה, לגור שם, איפה להתפלל, איפה לבוא, כל דבר בחיים, כל צעד משמעותי בחיים, שואלים דעת תורה, ואז מצליחים, כי התורה היא זאת שמכוונת, התורה היא זאת שמנווטת. יש לנו סיפור חסידי מאוד מיוחד, מה זה נקרא דעת תורה? כי מי שהולך עם דעת תורה לא מפסיד. הייתה אישה אחת שמאוד העריכה איזה אדמור מיוחד, שאומרים שהברכות שלו לא שוות ריקם. הוא מברך, הברכה תופסת, סייעתא דשמיא. צדיק גוזר, הקדוש ברוך הוא מקיים. אבל בעלה היה כזה מתנגד לחסידות, מתנגד לאדמורים. אמר, עזבי, אני לא מאמין בזה, ואני לא מרשה לך שתלכי לאדמורים האלה, לאדמור הזה, בשום פנים באופן. כמה שהיא דיברה איתו לא עזר. לימים, זה בעלה, הוא היה, היה לו פונדק שהיה חוכר מהפריץ, סוחר. והייתה השנה הזאת, שנה קשה, לא הרוויח טוב, לא היה לו לשלם שכירות. אמר לפריץ מחילה כבודו, אין לי כסף השנה, בקושי שרדתי, אולי שנה הבאה אני אעשה כסף ואתן לך עבור שנתיים. אמר לו, בא לקראתך. שנה שנייה עוד יותר קשה, גם לאכול בקושי היה לו. אמר לפריץ, כבודו, אין לי. נתן לו שנה שלישית, אמר לו, תשמע, זהו, שנה אחרונה. לא תביא בשנה השלישית, מבחינתי, אני זורק אותך לכלא. וילדיך אז תבוא ברחובות. עבד היהודי בכל כוחו שנה שלישית, שום דבר. לא הצליח, הכל חלש. נגמרה השנה, הוא התבייש ללכת לפריץ. מה יגיד לו? הפריץ שולח לו שליח. תגיד לו שיבוא אליי מיד. טוב, היהודי מגיע לפריץ. הוא אומר לו, איפה הכסף של 3 השנים? אמר לו, כבודו, אני מצטער, אפילו של שנה אין לי. אין לי כלום, לא הצלחתי. אמר לו, ככה? יש לך 2 מהרגע, 2 להשיג את הכסף. אתם היהודים יודעים להשיג כסף. לא השגת את הכסף תוך 2, אני אטפל בך מה שהוא טיפל בך אף אדם. אתה בכלא זרוק אצלי עד שתמות ברעב, וילדיך ואשתך יסתובבו ברחובות. חזר הביתה, תפס את ראשו, מה יעשה? לאן יפנה? שא עיניי להרים, מאין יבוא עזרי? מה יהיה? אשתו בא אליו. אמר לו, בעלי היקר, מה דעתך? מה דעתך? אלך לרב, לאדמו"ר, לבקש ברכה. ותראה, ישועה גדולה. ותפסיקי לבלבל את המוח. אין לך מה להגיד לי עכשיו דווקא במצוקה שלי לדבר איתי דברי הבל? מה האדמו"ר יעשה? יוציא צ'ק? ייתן לי עכשיו כסף? יעזור לי? אני צריך כסף 3 שנים. אמרה לו, כסף הוא לא ייתן לך, אבל ברכה הוא ייתן לך, עצה טובה. באמת, תפסיקי, עזובי. הגיע שבוע, הפריץ שלח שליח, תזכורת, שבוע אחרון, אחרת, ורעב אמר יהיה. הוא קורא לאשתו, אומר לה, תשמעי, יותר גרוע לא יכול להיות. לכי לאדמור שלך, נראה מה יהיה. לכי, לכי ותגידי לי מה אמר לך. עכשיו אני כבר עולה. יצאה מהבית, היא רואה קרקרה ליד הבית של השכנה. והשכנה יורדת. אז היא אומרת לשכנה, לאיפה את נוסעת? אומרת לה, אני נוסעת לאדמור. אז זה, לבקש ברכה, כי בעלי חולה, קיבל חום גבוה, והחום לא יורד, ואז בתקופה היא לא היה אקמול, ולא היה תרופות, ולא דקסמול. צריך לא, להתפלל.
אני הולכת לאדמו"ר לברך את בעלי, כי הוא חולה מאוד, יש לו חום גבוה, כבר כמה ימים, לא יורד. תעשי טובה, אני יכולה טרמפ איתך, בבקשה בואי. בעלך מסכים? כן, בעלי הסכים, אין בעיה. טוב, עלתה לו אני על העגלה, ונסו, הגיעו לאדמו"ר. טוב, האדמו"ר, זה כבר היה סוף הקבלת קהל, הוא לא מקבל נשים, רק השמש מביא לו פתקים, פתק, ואז הוא מברך, הוא נותן עצה. זאת שבעלה חולה כתבה, כבוד הרב, בעלי חולה מאוד, אנא ממך, ברכה ועצה. זאת כתבה, שלום כבוד הרב, בעלי יש לו חובות גדולים מאוד לפריץ. עוד יום הוא חייב לפרוע את כל החוב. אנא כבוד ממך כבוד הרב, עצה וברכה. השמש לקח את הפתק הזה מזאת, פתק הזה מזה, הביא את זה לרב. הרב כתב שם, לזאת שביקשה הרפואה, השם, כתב לקחה, לקחת כוסות רוח ולעשות לו. אתם יודעים מה זה כוסות רוח, עם כוסות, עם אש, וזה שואב את, את הדם ככה ונהיה בועות בועות בגבו של זה. תעשי כוסות רוח ויחלים, ויהיה בסדר. וזה שיש לו חובות, הוא כתב לו, השם יעזור. השמש קיבל את הפתקים מהאדמו"ר, הוציא אותם, אבל התבלבל. זאת שבעלה חולה, מה היא קיבלה פתק? השם יעזור. וזאת שבעלה יש לו חובות, קיבלה פתק לעשות לו כוסות רוח. היא מסתכלת, אומרת לחברה שלה, מה הרב נתן לך? הוא אמר לי, השם יעזור. ברוך השם, השם יעזור, יהיה בסדר. ומה את קיבלת? אני לא יודעת מה להגיד לך, הוא אמר לי לעשות לו כוסת רוח. כוסת רוח, כן. וואו, זה בושות, לא נעים. עכשיו אני אבוא לבעלי, מה אני אגיד? הרב אמר, לעשות כוסת רוח. באה הביתה, נכנסה בשקט. בעלה אומר לה, מה נשמע? מה הרבי אמר? הרבי אמר, יהיה בסדר, בעזרת השם. מה העצה אבל שהוא אמר? הוא אמר איזה עצה, אבל לא נראה לי שאתה תעשה אותה. אתה יכולה להגיד לי מה העצה? אתה הלכת עד אליו, תגיד לי מה העצה? הוא אמר שתעשה כוסות רוח. מה אמר? כוסות רוח. תגיד, את נורמלית? והרב הזה הוא שפוי? מה קשור כוסות רוח לחוף שנחייב לפריץ? אמרו לו, אתה צודק, באמת אתה צודק, אני לא יודעת, אבל מה שהרב אמר, זה מה שהוא אמר. אבל זה כבר, מחר, לוקחים אותו לפריץ. אמר לה, תשמעי, אני כבר לא יודע, אני עומד למות, אז מה אכפת לי, כוסות רוח, מה שלא יהיה, שלא תגידי, לא שמעתי לרב. בואי, תעשי כוסות רוח, תביא כוסות, הנה הגב שלי, תעשי כוסות רוח. על הגב שלו שמה כוסת רוח, וזה שאף שם את הדם, נהיה לו חבורות, חבורות, כחולות, אדומות, ודם שוטט, והוא מסכן אומר, והוא הולך ומחפר אבון. הנה, למחרת בבוקר, הוא שוכב עם הכוסת רוח האלה, ודם שוטט ממנו, והגיע השמש של הפריץ. הפריץ מחכה לכבודו שיגיע, למה הוא לא בא? תגיד לו, אומרת לאישה, שהוא חולה, הוא לא מרגיש טוב, הוא לא יכול להגיע. טוב, הלך, היהודי הזה פתאום באמת בא לו רעיון לדחות את הקץ כמה ימים, ואז שהוא יספר שהוא חולה. אמר לי, אשתו, תורידי לי את הכוסות עכשיו, תורידי אותם, שירו את הגב שלי ככה, ואז יגידו, אני חולה, ויעזבו אותי לנפשי. הפריץ שמע שהוא אומר שהוא חולה ולא מרגיש טוב, אמר, תביאו אותו אליי באלונקה. באלונקה אני רוצה לראות אותו אצלי. באו, הרימו אותו באלונקה, והביאו אותו לפריץ. הפריץ רואה אותו כולו שוטט דם, והוא יושב שם ואשתו. מה יש לו? מה קרה? מה יש לך? פתאום הבריק לו ליהודי הזה רעיון, חבל על הזמן. מה, אל תשאל, אדוני הפריץ, אל תשאל. אני הבטחתי לך שאני מביא לך את הכסף, יצאתי, לקחתי הלוואות מכל מיני אנשים, שאני מכיר, סוחרים שאני מכיר, מזה רובל, מזה שתי רובל, מזה עשר רובל, אספתי, עד שהיה לי את כל הכסף.
בתיק. ואני חוזר הביתה. ואל תשאל כבודו, התחיל לבכות. תפס אותי איזה שודד, עיקני, פצע אותי, נסע את רדידי מעליי, אתה רואה, כולי פצוע, גנב ממני את כל הכסף שהבאתי, ומה אני אעשה עכשיו? הפריץ היה בן אדם טוב סך הכל. הוא ראה שהוא השתדל, רק שדדו אותו. אמר לו, טוב, תשמע, אם באמת אתה השתדלת והבאת את הכסף, רק שדדו אותך, אז אני מוותר לך, בסדר. אני מוותר לך על 3 השנים, אבל מכאן ואילך, אתה מתחיל לסדר את זה כל שנה. אשתו אומרת לו, ג'וני, it's not good. מה זה הרעיון שאתה אומר? מה פירוש? הרי הוא לקח הלוואות מהאנשים. איך הוא ישלם להם? מאיפה ישלם להם? הוא גם ישלם לך וגם ישלם להם? תיתן לו את כל הכסף שהוא אסף של 3 השנים האלה, שהוא אסף מהאנשים. תיתן לו את כל הכסף, שיחזיר להם. ואז הוא יוכל לפתוח דף חדש. אמנה צודקת. קרא לאחראי שלו, תביא מהקופה, מהכספת, סך כך וכך כסף, 3 שנים. אומר לו, כך, תחזיר את זה לחובות שלך, ותתחיל מעכשיו לעבוד כמו בן אדם. הוא חוזר הביתה עם חבילה, פטור מחובות ועוד חבילה של 3 שנים שהוא לא שילם כסף. אמר לי אשתו, מהר מהר, תשיגי עגלה. אמר, מה קרה עגלה? דחוף לאדמור שלך. לבקש ממנו עוד פעם ברכה, וכל יום צריך לבוא לבקש ממנו ברכה. כי הברכה והעצה שלו אין כדוגמתה. אתם רואים, אף על פי שהיה בלבול בפתקים והיה פה בלגן, אבל הקדוש ברוך הוא שולח את השפע ואת הברכה דרך נאמניו. אין בעולם כמו דעת תורה. ולכן הדגל של יהודה, הגם והוא מלך, הוא שואל בדעת תורה. אם כן, עם ישראל 40 שנה במדבר הלכו לכיוון הזה, כשהם רואים את 3 הדגלים מול העיניים שלהם. את הדגל של יהודה, את הדגל של זבולון, ואת הדגל של יששכר מול העיניים שלהם. תורה זה הדגל של יששכר. והדגל של זבולון זה היהלום, הנקיות והבן אדם לחברו. ובאמצע זה המנהיגות, זה הדעת תורה. לדעת, 3 הדברים האלה, זה המפתח, זה סוד קיומו של העם היהודי. זה מה שראו 40 שנה בהולכם במדבר מול העיניים. זאת ההכנה שאנחנו צריכים לקראת חג השבועות. נקי כפיים ובר לבב, בן אדם לחברו, הדגל הלבן. הדגל הלבן, בן אדם לחברו, והיכן שם ישראל כאיש אחד בלב אחד, להיות נקיים מחטא ואבון של בן אדם לחברו. מאוחדים ולהיות אוהבים אחד את הזולת. הדבר השני זה הענווה, ההתבטלות, ההסתפקות במועד. זה הדגל של יששכר, הדגל השחור. והדגל התכלת, השמיים, דגל של יהודה, זה השמיים, זה דעת תורה. לדעת לקבל דעת תורה וללכת בהנהגה הזאת שאנחנו מקבלים כל מה שגדולי ישראל חינכו אותנו ומכוונים אותנו, מנווטים אותנו. כל אדם יעשה מה שנאמר, עשה לך רב, שלכל אחד יהיה לו דעת תורה שתכוון אותו, ובצירוף של 3 הדברים האלה אין הכנה יותר גדולה מאשר זה להיות ראויים לקבלת התורה. אני מברך את כולכם, השם יתברך יזכה אותנו, שנזכה לקבל אור תורה בשפע רב, אור של בריאות, אור של סיעתא דשמיא. נשתדל כולנו להתגבר בלילה הזה בליל חג השבועות, ונעשה את התיקון שתיקנו לנו הקדמונים. יש את התיקון והלימוד של כל החג, ללקרוא אותו כמו שצריך ביום חג השבוע, ואז להיזהר שלא יהיה מה שנקרא יצא שכרו בהפסדו. אתה תשען כל הלילה, תהיה ער, ומגיע שחרית ואתה ישן בתפילה, ישן בקריאת שמע. צריך לנוח בשבת, ואז לבוא בחג שבועות להיות ערני, ובתפילה להתגבר, לעמוד, להתפלל בהנץ, יראוך עם שמש. וביום חג השבועות זה הזמן לחלק תהילים. כמה שיותר תהילים לחלק, בין אנשים הצדקניות בוודאי, תחלקו תהילים, ספרים ועוד ספרים ועוד ספרים. למה? זה יום ההילולה של דוד המלך עליו השלום. יום ההילולה שלו.
אתה גם נולד בשבועות, אז מה זה יותר גדול יום חג השבועות? לקרוא בספר תהילים, לקרוא תהילים, במה שאנחנו יכולים להוסיף מתהילים ולימוד ביום חג השבועות, ככה שנצא מרוממים ונעלים ונרגיש שאנחנו קיבלנו את האורות הגדולים של החג הזה. שיזכה חג שמח ומבורך, אמן.